שיעור היומי, יתברך שמו של מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שורו של האחרון, מבעל העדיו, אין לו למדת המילה וחסים שבח לעבודים, גשמים ודורים וברך הכל, מעלה הברכה השנתית, של הפצת המעיינות יזכו, לאור תורה וחסידות קדושה, יראה, ענווה והכנעה, שמירה והגנה על ביתם, חופף עליהם כל היום, עלינו עמם בבריאות, שמחה, נחת ושלווה, אני רוצה לומר נזכה לגאולה הקרובה ברחמים, ברחמים רבים בקרוב ממש. כאילו איראני אדם בחיים. אומר, בעלתניה הקדוש רק שהשינוי ואולי מקבלים חיותו ואורו יתברך. כלומר, אומר רבה, רק לגבי הנבראים עצמם שמקבלים את חיותם מהשם, יש הבדל בין לפני הבריאה לבין אחר הבריאה. לפני הבריאה הם לא היו קיימים, אחר הבריאה הם קיימים. מצד הקדוש ברוך הוא, המעציל ברוך הוא השתבח שמו, אין שום הבדל. לאנשים יש כוח מדמה גדול מאוד, וגם פגום מאוד. אז גם כוח מדמה ופגום, נגרם אותה. לכן נדמה להם שהם גדולים, חזקים, גם הם מציאות, ולא רק הקדוש ברוך הוא חסף שלום. לכן זכותם לעשות מה שהם חושבים. אך למה הם דומים? לילד קטן, שקטנו לו רכב גרר שמשחק. כל היום גורר דברים, בגלל כוח המדם הגדול שיש לו כעת נדמה לו שהוא גרריסט מובחר. כל זה קוראים לו לגרור, זה משהו. אמנם זה נשמע מאוד מגוחך. אך לצערי יש הרבה מאוד אנשים מבוגרים שחיים עם אותו דמיון. חושבים שהם חזקים וקודרת שליטתם בלעדית. אך הם לא יודעים שהקדוש ברוך הוא שבשמיים גחך עליהם. אשר לפני יתברכם, אין ואפס ממש. כלומר, משפט, שמעתי אותו לפני כמעט 30 שנה מהבא, גדילה בעולם הזה היא טעות אופטית. עוד פעם, משפט פצצה, זה לא... זה פצצה טובה, אם אתם ישמעו עוד על כיסאות, זה בסדר, סימן שעבר ליד האוזן. גדילה בעולם הזה היא טעות אופטית. אחד המשפטים שפסו לי את המחשב. שמקבלים הנבראים את חיותם מהקדוש ברוך הוא, ידי לבושים רבים, המחסים ומסתירים אורו יתברך. כי אם הקדוש ברוך הוא לא היה מסתיר את האור העצום שלו, השתבח שמו, הנבראים לא מסוגל מקבל אותו. הם מתבטלים במציאותם לגמרי. אין לנו כוח פיזיים. לקבל את האור העצום של השם, כפי שהוא ללא כיסוי, אפילו רק לשבריר שנייה. כי עצמתו של אור השם היא כל כך אדירה, שכל היקום מתבטל מפניה. כדי לסבר את האוזן, נזכיר מה שמסופר בספר דניאל, פרק י' שהתגלה לדניאל, מלאך מן השמיים כדי למסור לו דבר נבואה מהשם. מחמת עוצמת האור שבקע מהמלאך, התקף דניאל בפחד עצום. נפל על פניו, ריבד את שתנותיו, כמו שאמר, נאמר שם, והראה את המראה הגדולה הזאת, הוא נשאר בי כוח, ועוד הנה פח עלי למשחית, ולא עצרתי כוח, מסכים התעלף. אף על פי שדניאל היה זך מזוכח, ביתו בגובה הריון בכלל לא פחד, בגובה הריות, ובתי גוב 70 הריות, מסתכל עליהם כמו סדרה של נעלי בית. לא ראה אותם מול העיניים. עשרות הרעיות רעבים, בכלל לא דגדג לו. בכל זאת, שעמד לפני האור של המלאך, הוא לא הצליח להחזיק מעמד, הוא לא יכל. זה המלאך גבריאל. וכמה זה? אתה מדבר מול השם, זה לא מול מלאך, זה לאין ערוך. וגם הנביאים הקדושים חגי, זכריה, המלאכי שהם דניאל באותו מעמד. אף הפי שלא זכו לראות את המלאך כפי שזכה דניאל. בכל זאת מחמת האור העצום של המלאך. שפה אליהם פחד עצום, ברחו מן המקום. כמו שנאמר, והאנשים אשר היו עמי לא ראו את המראה. ואחר תגידו לו נפלה עליהם ויברחו בהיחבא. הגמרא במגילה דף ג' דורשת על הפסוק הזה. וראיתי אני דניאל לבדי את המראה והאנשים אשר עמי לא ראו את המראה ולחרדה גדולה נפלה עליהם ויברחו בהיחבא.
מנינו אנשים, מי הם אותם אנשים? מר ברמיה ויתם הרבי חייה ברבה. רבי ירמיה אמר ושומרים שזה הרבי חייה ברבה, זה חגי, זכריה ומלאכי, הם היו אותם אנשים. ואתה גמר, היינו עדיפים מיני, והוא עדיף מן היום. היינו עדיפים מיני, הם היו עדיפים מדניאל, מה אתה גבר ממנו בדבר אחד. ודניאל גם היה עדיף מדבר אחד. הם היו עדיפים מדניאל במה דיו נביא, הם היו נביאים, והיו לב נביא. והסיבה שהוא עד אמרה והם לא, משום שהנבואה הזאת הייתה נבואה פרטית, מיוחדת רק לדניאל. אבל אם הוא עדיף מן היום, הוא חזק מהם, דיו חזה ואינו לא חזו. הוא ראה את אמרה הנבואה והם לא ראו. אז שאתה גם הבחים מאחד ולא חזו, מה הייתה מביתו? מחר שחגי זכר המלאכי לא ראו את מראה הנבואה, אז למה הם פחדו? אמרת גמר, אף אגב, דינו לא חזו, אפילו שהם לא ראו, אבל מזלה יוחזו. מזל שלהם, איזה המזל שלהם? מראה שישר שלהם. ואמר בכתבי הרי, מי זה המזל? שורש הנשמה שלהם. תראו בשער הקדושה, בחלק ג' לפרק ה', לפי המבואר בהזכים. אז מי זה המזל? כשאנחנו מברכים מישהו, נגיד, זיווג הגוד, מזל העליון. מה פשוט מזל העליון? זה שורש הנשמה שלו. ושמה, הזכרנו, שלמדנו את זה, ושמה, רחבנו בעניין הזה הרבה. איזה יופי. ואם כך הדבר ביחס לאור של מלאך, שכאלה נביאים גדולים, הם נקראים נביאים אחרונים, הם חתמו את הנבואה. חגי זכריה מלאכי, מסד, לבר, אדוני ביד מלאכי, אומר התרגום מלאכי, להתקרא, עזרא ספרה, עזרא סופר. אז זה ביחס, הם נביאים אחרונים, נביאים אבל, תראו ביבמות, על מדוכה זו ישב, בידי סבר כנס, על מדוכה זו ישב חגי הנביא ודרש, עמון ומואב, תראו בסיכון, אנחנו מכירים זה, יש ביבמות, יש ב... כמה מקומות יש להם בשס? יש. המדוכה הזו יש בחגי הנביא ודרש. הוא מלאכי שזה עזרא הסופר. והם נביאים. וביחס לרשותו מלאך התקמתו לגמרי, כמו נהייתי של מסכנים. לא נשאר בהם כוח, התעלפו מסכנים. אז לפני האור של הקדוש ברוך הוא, שאין שום נברא בעולם שיכול לקבל אותו כמו שהוא. מה, על אחת כמה וכמה. ומי לנו גדול ממשה רבנו, עליו השלום קדושה ובתורה ובתארה ומעשים טובים, בכל השלמות שבעולם. בכל זאת שביקש מהשם הראינה את כבודך ישיב לקדוש ברוך הוא דבר זה, הוא בלתי אפשרי בשום אופן. כי לא יראה לי אדם וחי, הסכים לקדוש ברוך הוא להסתתר במערה, והשם יחלוף על פניו ויראה רק את אחורה בלבד. אך לא את פניו, כי יראה את פניו מי יתבטל במציאות. ואחר כל זאת, אומרים חזר במגילה יוטט, שאם אלמלא נשתייר במערה שעמד בו משה ואליהו, אם לא מחה צדקית, לא היה מחזיק העולם מעמד שנייה מרוב העוצם. לא יכל להתקיים העולם פני ההורה. ולכן הקדוש ברוך הוא ברחמיו הרבים, מרחם עלינו, על הדברים שברא, מה עשה, סמסם את האור שלו, לביש אותו בלבושים וכיסויים רבים, אסתר אגבי אסתר אגבי אסתר, כדי שנבראים יוכלו לקבל אותו מבלי להתבטל במציאות. עכשיו למה הדבר דומה? אישה שילדה בן משעה טובה. אם תיתן לתינוק ישר לשתות שוקו ביום הראשון, או תנסה חיות ישר בליל שבת איזה קציצה, או איזה דג, בר מינן, כי שזה עונג שבת, יחנק. למה? כי אין לו כוח עדיין לאכול ולשתות. אתה יכול לתת לו ישר איזה קציצה, רק ביושיביה אני חושב שדוחפים להם כפית קוסקוסים על ידה. למה סגולה לתאימות הדעת? אבל מי עושה ככה? קשים דעת. למה? כלים שלא מצומצמים. תכניס לו קוסקוס עכשיו, תחנוק אותו, תהרוג אותו בר מינן. תשים לו שם קציצה, תשים לו שם איזה שור הבר, אסטק עצם, איזה אסדו. קשה מאוד. קושי מוצץ חלב. גם זה כולי ואולי, לאט לאט גודל,
התחלה 30 סיסי, אחר כך 60, 90, 120, 50, 80. עצב שלך זה גרעה אחת, ברוך הוא ברוך שם הכל בסדר, אתה מבין שהכל, הכל בשליטה, לאט לאט מתחילים, עד שיגיע לקסיסות. זה לוקחת בקבוק שיש, מחור קטן מאוד, כי יש לך עליו, כנס למים שלו, טיפה אחרי טיפה, ולוקח לעכל אותו. זה המחשה יפה. או למשל אדם שנסע ברכב, וקרני השמש מסנברים אותו, הוא לא יכול להרים את העיניים ולהסתכל בכביש. לכן מה עושים? משתמש מגן שמש, הוא עושה מהפעלה משקפי שמש. למה? לצמצם ולהסתיר את עוצמת האור של השמש, באופן שתהיה לו יכולת לסבול אותו. כמו כן, להבדיל אלף אלפי הבדלות, גם גבי האור של הקדוש ברוך הוא, שלא היה שום יכולת לנבראים לקבל אותו, ולא שהקדוש ברוך הוא צמצם והסתיר אותו בלבושים וכיסים רבים, כי דכתיב, כי לא יראני אדם וחי. שום אדם אינו יכול לקבל את החיות באור אלוקי, כמו שהם ללא כיסים מצמצמים, אפשר לחיות, כי מיד שיתגלה אליו האור העצום, הוא מתבטל במציאות, לכן אלביש וצמצם את האור שלו. אבל מה ראיתי ברב צדוק, מה הסגולה שאדם יהיה כלי לקבל את האור של השם, גם לזכות, זה התנאי הבסיס הראשון, לזכות למורות אלוקים להיות ראוי וברכי, למעל קמי מלכה, לאוכל להיכנס ולבוא, זה שלמות של ברית, שאף פעם לא טעות חס ושלום באותו עניין. ואם היה חלילה טעות, תשובה שלמה, עד שלא ישר שום רבב שפגם בנפש. גם הסימן לזה, שאיך אדם ידע שכבר גמר לתקן העניין הזה של היסוד, זה שהוא יתפלל לעמידה, ומתחילת המידה הצופה אין לו הסך הדעת. הוא יכול להרביס ברצף, טק, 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 גבורות, גבורות, קדושות, התחוני אנשי ונס לחלק ורנה. כל הסדר עם הספירה שלו, עם העניינים שלו, זה רץ חלק, זה ממש בתוך הבנש. ככה זה כמו טק, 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 גלגל, סימן יפה. האור הגנוז, א', בני אדם נבראים כך מדם בגדול, שנותן להם להרגיש כאילו הם בעלי הבית של העולם, הם חזקים וגיבורים, וזכותם לעשות כרצונם, כל זה דמיונות שהעץ המכניס לאדם. באמת שהעץ שהקדוש ברוך הוא היחיד שמנהל את העולם, וכולם כעין ואפס למותם. האור של הקדוש ברוך הוא גדול. אם הוא לא היה מסתיר אותו, כל הבריאה כולה לא הייתה יכולה להתקיים, ברגע אחד מעוצמת האור ומגדולתו. אחרי השם מסתיר וצמצם את אורו, בעולם כדי שנוכל להתקיים בעולם הזה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.